אז מה קורה חברים? ברוכים הבאים לסרטון חדש של איתן. והיום הגעתי ל-level 707 ואני אראה לכם איך להגיע ל-second C. אז דבר ראשון, אתם צריכים ללכת לפריזון. בפריזון תראו שם איש עם מסכה, ושם אתם תדברו איתו, הוא יביא לכם מפתח ותלכו. נכון החור הזה אייס איילנד, איך קוראים לזה? אז לא יודע, למקום הזה יש דלת, יש שם בוס. אחרי זה תחזרו אליו, לאיש שם, ואחרי זה תדברו איתו והוא יאמר לכם ללכת לפה. יש פה איש שליד בניין שתדברו איתו, והוא ישאל אם אתם רוצים ללכת לסקנד סי. הנה ממש פה אחרי הפאונטן יש את אלו, ופה בבניין הצהוב הזה יש אותו. talk, I can take you to the second sea, would you like to go? ואחרי זה תלחצו yes. אני בינתיים לא רוצה ללכת, אבל שיהיה לכם בהצלחה, ביי.